פרק ז', בסוף, דיבור המתחיל, ויתבהר לך. שאל יאמר האדם, כי המצוות הם שהשם יתברך רוצה השחיטה בעצמה. אפשר להבין שצריך לשחוט כי צריך לעשות רצון השם. בוודאי שצריך לעשות רצון השם. אבל ריבונו של עולם הוא לא יצווה אותנו דברים שרירותיים רק בגלל שזה רצון, אף על פי שגם לזה יש ערך של משמעת. השם אמר אתה חייב, כמו שבצבא יש משמעת, ואתה פוגש קצין. היינו ולכך כמה מצוות שפים עשה. ולכך? כן. טוב. מצוות? ולכך? כמה מצוות שאם עשאן אחד חייב מיתה. כמו שאמרו גוי ששמר את השבת חייב מיתה. כלומר, זה נכון. המצוות הם זיכוך הבריאות, הם טבע הבריאות, וטבע הבריאות שונה. ולכן יש מצווה שהיא טוב לזה ולא טוב לזה. אם המצווה זה לחנך, אז זה מחנך את כולם. אם המצוות זה רחמנות, נגיד, על הבהמה, כולם צריכים לרחם על הבהמה. אבל המצווה היא הסדר האמיתי, הפנימי, השכלי של האדם. ובני אדם הם שונים, ולכן יש מצוות שונות. כהן, לוי, ישראל, איש, אישה, יהודי, גוי. כמו שיש מזון לאדם א', הוא יזיק לאדם ב', נגיד לתינוק, יזיק לו. לכן גוי ששמר את השבת חייב מיתה, לא חייב מיתה בבית דין, אומר הרמב״ם, אחרת היה כתוב נהרג בבית דין, אלא חייב מיתה, הכוונה מיתה בידי שמיים, כלומר בעברית מדוברת, זה הורג אותו, זה הורס אותו, זה לא שייך לטבע. זה לא שייך לטבע, זה לא שייך לטבע שלהם, כן? יש גם בין אנשים, יש גם הבדלי מצוות, כמו שהרמב״ם אומר על שיש למישהו מצווה מיוחדת שהוא יותר חזק. זה משהו אחר, זה מידת חסידות. יש נטייה יותר רצינית. נגיד יש מישהו שיש לו נטייה למצווה אחת יותר מצווה. כן, אבל זה לא, זה מידת חסידות. התורה זה מה שכולם חייבים. אין הבדל בין, לא זוכר, יהושע בן נון,
ובין אדם פשוט, אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, כפי שמובא בתחילת הספר, המספיק לעובדי השם. יש תוספות, מידת חסידות, מסירות נפש, זה משהו אחר. אבל התורה היא שייכת לכל ישראל, היא לא שייכת לגויים. זה לא, היא לא מתאימה לטבע השכלי הנשמתי של הגויים, השבת. לכן להם זה מזיק ולנו זה מביא ברכה. אמרנו, כי אם התורה הייתה כדי לחנך, מחנך את כולם. שבת, לעובדים, זה מחנך. וכן הלאה, או שבת סוציאלית, לתת חופש לאנשים שאוכלו לנוח. גם גויים צריכים לנוח. יש לך בוא שאומר לכל אחד חינוך אחר. מה? אפשר לומר לכל אחד חינוך אחר, לא חינוך זה ילד. נכון. פתגם ידוע. כן, בשלשות. כל אחד חינוך שלו וכו'. אבל סך הכל זה לא עד כדי כך חריף שזה חייב מיתה. חייב מיתה הכוונה חורבן פנימי של האישיות. לכן הוא הביא דוגמה, לא שהגויים פטורים, כי הרי גוי ששמר מצוות יש לו שכר, לא שכר מצווה ועושה, אלא שכר אינו מצווה ועושה חוץ משבת. זה יוצא דופן. ואז אומר גם תפילין זה קדוש, לא שם על הרמב״ם מאוד, או נגיד מישנה, כבר לא זוכר. אבל פה החייב מיתה. ואילו היה המצווה משום שהדבר הזה, המעשה הזה, הוא טוב בעצמו, ללא קשר לבניין הפנימי של האדם והוצאתו מן הכוח אל הפועל, אז סוף סוף עשה הגוי מעשה טוב. אז למה הוא חייב מיתה? כי זה דבר טוב ויפה. לא. זה לא טוב כשלעצמו. התורה ניתנה לנו, לבני אדם, שווה לצוות לנוח ולישראל, תראה ויסון. כדי לגלות, להוציא מן הכוח אל הפועל מה שיש באדם. זה הסדר של האדם. רק שהמצוות הם אל המקבל לפי סדר השכלי אשר ראוי. הוא קורא לזה סדר שכלי, ולא סדר, כי אחרת היה אפשר לומר סדר טבעי. סדר ביולוגי, סדר בריאותי וכן הלאה. שמצוות זה בריא לגוף, זה בריא לזה. לא, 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 לא. זה הפרק הבא. הפרק הבא שהמצוות הן לא טבעיות, אלא סדר שכלי. לא סדר טבעי במובן טבעי, ביולוגי, פסיכולוגי, סוציולוגי וכן הלאה, אלא שכלי. כלומר, זה הסדר הפנימי האמיתי של האדם. לכן, זה הסדר השכלי. אלא, לא רק האדם יש לו סדר שכלי. כל דבר בעולם שברא ריבונו של עולם, יש לו סדר שכלי. אבל
הוא כבר נמצא בו. אצל האדם יש צורך בעמל. אדם לעמל יולד, כדי להרכיב. משל, למה הדבר דומה? אתה קונה ארון מורכב, יפה מאוד, באמת, נפתח, נסגר. או אתה קונה ארון להרכבה. אבל אתה לא יכול להרכיב מה שאתה רוצה. זה לא יהיה כנס, זה לא יצא. זה הדלת לא תיסגר, כלום. אתה חייב בדיוק לפי הסדר השכלי של הארון להרכיב אותו. אבל תדחוף עם פטיש, לא, לא, לא. זה בדיוק. אז האדם הוא להרכבה עצמית. אבל הרכבה עצמית לפי הסדר השכלי הזה, כי הביטוי שאדם הוא להרכבה עצמית הוא מסוכן מאוד. זה אומר שכל אדם ירכיב את עצמו איך שהוא רוצה. קוראים לזה קיומיות, אקזיסטנציאליזם. כלומר, אדם קיים, הוא קיים. עכשיו שאני קיים, אני אעשה מעצמי מה שאני רוצה. כי אני אמרת שאני מרכיב את עצמי. לא, לא אמרתי אתה מרכיב את עצמך. אתה מרכיב את עצמך על פי הוראות היצרן. אחרת, איש ירכיב את עצמו אישה, אישה תרכיב איש, וכן הלאה. לא. יש הוראות מדויקות. איך להרכיב את עצמך, אם לא, זה ייהרס. ארון, מילא, לא. אבל חללית, אתה לא תרכיב אותה נכון. היא תתפוצץ באוויר. זה סכנת נפשות, חייב מיטה. כן. קוישה שומר מצווה שלא שבת, מה שהוא יכול לשמור. זה לא עושה את הסדר הכלי של הבית? לא, כי הוא מחמיר. כתוב, מקבל שכר, אינו מצווה ועושה. לא שכר מצווה ועושה. כלומר, זה לא נצרך לו. אבל זה לא מזיק. אני יכול לצבוע את הארון בכחול, אבל זה לא... זה יפה, אבל אני לא חיוני לארון. באמת השאלה הגדולה. למה גדול המצווה ועושה? מי אינו מצווה? אם אני מצווה, מה החוכמה? חייב. אני לא מצווה, התנדבות. התוספות אומרים, בגלל מלחמת היצר. המהר"ל אומר, כי אם אתה מצווה, זה הסדר השכלי שלך. ואם אתה לא מצווה, זה דבר נוסף לסדר השכלי. אז זה פחות חשוב, הרבה הרבה פחות חשוב. אתה לא מצווה. אתה לא מצווה להרכיב את הארון, לצבע אותו בכחול. זה לא מעלה ולא מוריד, אלא אתה אוהב לצבע בכחול. ולשים תמונה, בסדר. אבל שבת, ביני ובין בני ישראל, זה כבר מזיק. זה דוגמה חריפה. ולזה, אין נותן סדרו כך. הסדר של האדם אינו נותן לגוי שישמור שבת. הרמב״ם, המהר"ל פה לא הסביר. מה זה שונה מכל השאר? שבת. מה הכל? שכר מצווה, שכר אינו מצווה ועושה. ופה חייב מיטה. הוא אומר
בגלל ששבת זה מנוחה. בעצם זה הגמרא אומרת. איפה כתוב שגוי ששמר שבת, שהיה מיטה, שנאמר יומם ולילה לא ישבות. אסור לו לשבות יומם ולילה. הוא חייב כל הזמן לעבוד. לעבוד, לעבוד, לעבוד. אם הוא לא עובד, הוא מתבטל. בטלה מביאה לידי חורבן. כך רש"י מסביר. ואדם מישראל. שבת זה יום של קדושה. זה לא יום של בטלנות. זה יום של עבודת השם. עובדים בשבת. עבודה אחרת, שנקראת מנוחה. המנוחה של השבת היא מקדשת את האדם. כי אדם מישראל הוא שייך לקדושת השבת, שהיא מעין עולם הבא. בעולם הבא, לא המילים. אדם הוא לומד גמרא, שובר את הראש, אחר כך זה בא לו בקלות. זה לא מגרע, כי זה בנוי על כל העמל הקודם. אז המנוחה שבא אחרי עמל, היא משלימה את העמל, היא מוציאה מן הכוח לפועל מה שהיה בעמל. לכן בשבילנו השבת זה קודש, זה יום מנוחה וקדושה. אצל הגויים זה יום מנוחה, רואים בתפילות מנחה השחרית. זה יום מנוחה, לא יום קדושה. מנוחה בלי קדושה זה בטלנות, זה חורבן האישיות, זה הורג אותו. צריך לעבוד, צריך להתקדם, הוא לא שלם. אסור לו לרדם בשמירה. יומם ולילה לא ישבותו. אז מה? צריך לבטל את יום המנוחה אצל הגויים? לא, לא אמרנו לבטל יום המנוחה. אבל שלא ילך לעבודה. אבל צריך לעבוד. שיתקן את החלון, שייסע לבקר את הדוד החולה שלו, שיעשה דברים. אבל לא בטלה. אצלנו זה לא בטלה. זה תפילה, זה לימוד, זה זמירות, זה משפחה, וכן הלאה. הרומאים חרוצים אמרו, שבת, העצלנות המפורסמת של היהודי. יום שלם לא עושים כלום. כי הרומאים אמרו, פתגם, בהפגנות, לחם ושעשועים, פנם את קרקנסס, הוא עובד שלא לחם, לחם שלא כוח לעבוד, ושעשועים, החיים זה לחם ושעשועים, לחם ושעשועים. אנחנו, המטרה של החיים זה קדושה. הגוי הוא לא שייך לקדושה. הוא נכנס בעולם שזה לא עולמו. הוא מדלג. אסור לדלג. אתה לא יכול להתחתן בכיתה ד', זה חורבן. אתה מדלג. אתה לא יכול ללמוד נסתרות אם אתה לא יודע שולחן ערוך.
אתה לא יכול להחמיר מידת החסידות אם אתה עושה עבירות. הוא נכנס לעולם שזה לא עולמו. עולמו זה עולם של עמל. יומם ולילה לא ישבוטו. ואז מתקדם יותר טוב, יותר טוב. אבל הישבוטו שלנו זה מנוחה. אבל זה קדושה. גוי, הוא לא מצווה על קדושה. הוא לא שייך לקדושה. הוא שייך. שבע מצוות נוער, לא להרוג, ולא זה, ולא זה. קדושה זה לא שייך לו. כן. אבל לגוי יכול להיות יום מנוחה כדי שיהיה לו יותר כוח לעבוד? כן, אבל לא להתבטל כל היום. אז אמרנו שכן צריך לתת להם חופש יום אחד, אבל באותו יום זה לא שהוא מתבטל כל היום. הוא מתקן את החלון, הולך לבקר את הדוד שלו. ואם הוא מתבטל בשביל זה? זה לא, זה עושה אותו בטלן. האדם המערבי, הנוער המערבי, הוא בטלן. הוא לא מתאמץ, הוא לא עושה כלום. כל שנה מורידים את רמת הלימודים ואת רמת הבחינות. הוא לא רוצה להתאמץ. הוא נפלט מן העבודה. כי בעבודה זו מטייל פה, מטייל שם, מתמרע. לצערנו זה לא רק האדם המערבי, זה גם פה, התערבות המערבית חברה. בטלן, לא עושה כלום. המון נוער, יש תרופה אחת, זה צהל. תורה. מה? תורה. אבל תורה לא כולם לומדים תורה. שליש מהגברים לא הולכים לצבא. שליש. כי זה מאמץ. שליש. גם בצהל. מה? גם בצהל מורידים את גם בצהל. זה כבר פיקוח נפש. מילא הוא לא עובד, כן עובד. אבא יפרנס אותו. הוא לא, הוא בטלה. פעם זה היה רבע. עכשיו זה כבר הגיע לשליש. איך הוא מקבל פטור? סעיף נפשי. הולך לרופא, עושה הולו, עושה סעיף נפשי. אבל זה בלוק. הוא מקבל תדרוך, איך להוציא סעיף נפשי. צהל, זה מאמץ. מה? מה הסיבה לזה? אמרנו, תרבות המערב. כן, אבל צהל יכול להיות גם תפקידים שהם לא מתרצים בכלל. יושב במשרד ושולח מייל. אבל בכל זאת הוא חייב לבוא בזמן, הוא לא יכול להיעלם, הוא צריך לעשות את המשימה. סך הכל זה משמעת וסדר. מתירונות וזה. זה לא קייטנה, צהל. אבל נגיד שהוא עובד בחוץ. אדם כזה שלא מתגלת, הוא עושה עם עצמו שהוא עובד באיזה מסעדה, עובד באיזה מקום. גם שם לזמנים, כן, כן בא, לא בא, רוצה, מחליף עבודה. קשה מדי, הוא לא בא. יש דבר שנקרא חברות כוח אדם. אתה משלם לחברת כוח אדם הרבה כסף, והיא משלמת לבן אדם מעט. אז זה לא ישר. אז למה אנשים עושים את זה? כי עובד, כן בא, לא בא, כן בא, לא בא. חברת כוח אדם אין חוכמות. בא עובד, העובד הזה לא בא? שולחים עובד אחר. אחרת אתה לא יכול להחזיק מעמד. והעובד בכוח אדם, בחברת כוח אדם,
הוא בטלן, זורקים אותו. כל שנה זורקים אותו, מחדשים חוזה, שלא יהיה לו ותק. כל זה אכזרי, אז בגלל שאדם הוא בטלן. אז עושים דבר אכזרי. חברת כוח אדם הוא בטלן. אחרי הצבא הוא נעשה חרוץ, ברוך השם. ברוך השם. בוחנים את זה בצער, ראש כוח אדם רוצה להפסיק בתופעה. של מה? ששליש מהמתגייסים שלח, כינס את כל הקצינים בריאות הנפש בצבא. כן. ועשה להם איזה כנס כזה להפסיק. אמרתי, זה סעיף נפשי לא אמיתי. זה ממש של הימים האלה. נשים נפשי לא אמיתי. מה זה סעיף נפשי? טוב, מפחדים בצהל. אחר כך יהיה לו משבר ויתאבד ויתבע צהל. צהל, אתה לא רוצה. תישאר הביתה. אבל הפתרון הוא חינוכי. אבל כל זה רוח המערב. האדם המערבי, הנוער. הוא מפונק. מפונק הכוונה. כל דבר, א' הוא עצלן. הוא לא אוהב להתאמץ. ב' הוא מפונק. כל דבר שלא תואם רצונו, הוא בדיכאון. אז הוא חומק. מה? פינקו אותו, לא מפונק. פינקו אותו. הוא עצלן, הוא מפונק, הוא אנוכי. דואג לעצמו, לעצמו, לעצמו. אני, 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 אני. זה הנוער במערב. וזה מגיע לפה. כל השמטה לא הרבה, אז הם אומרים. מה? הנוער לא אשם בשביל השם זה המורים והמסלחים הרבה. וההורים שרחמנים מדי, נשים רחמניות, בישלו ילדיהם. אומר השל"א, זה משל, אם אמא רחמנית, היא צריכה לבשל אותו. נכון? ודאי לא אחראי. לכן, זה לא מה יום שלם, ומה זה? יום העבודה מתקצר. רוב הזמן, התרבות היא תרבות פנאי. רוב הזמן. בסוף, בני עקיבא, היא יותר חשוב מבית הספר. בכמות הזמן. יש לו בלי סוף חופשים. גם בישיבה זה קטסטרופה. בין הזמן עם אחד, בין הזמן עם שני, בין הזמן עם שלישי, חודשיים וחצי, מטורפים. פלוס יום שישי, פלוס מוצאי שבת, פלוס חנוכה, פלוס פורים, פלוס יום עצמאות, פלוס כ"ח באייר, פלוס, פלוס, פלוס. אבל בסוף לא לומדים. ובבית הספר. פלוס שבת הארגון, זה חודש שבת הארגון, להכין ולנוח אחר כך. זה קטסטרופה. בטלנים. אז זה תרבות המערב שהיא מגיעה אלינו. ואיש והגוי הוא חייב לעבוד. ודאי יום חופש מעבודה, אז יעשה עבודות בבית. יעשה חסד, יעשה דברים, אבל לא לשבת בטלן ולהסתכל בטלוויזיה, להסתכל בנוער, במערב, גם בארץ. שש שעות ביום מול הסמארטפון. לא מדבר תועבה לא תועבה. שש שעות ביום.
שהמערה לא הסביר פה למה שבת. זה כזה. אבל הוא מסביר במקומות אחרים. אני עושה דברי חז"ל, יומם בלילה, לא ישבותו וכל הוא. אז עכשיו העולם הבא זה מנוחה. נכון. אבל זה מנוחה שבא מתוך העמל. על ידי העמל, אז זה מנוחה של עמל, זה משהו אחר. אבל אתה לא יכול לדלג למנוחה אם אתה לא עובר דרך העמל. אבל אם סידר השם יתברך המצוות כפי הטוב, סוף סוף היה המעשה ההוא טוב בעצמו. אם המצווה היא טובה כי היא טובה, לא, היא טובה כי היא מתאימה לסדר השכלי של האדם. כן. אבל אם זה היה טוב, מה זה משנה מי עושה? בהמשך הוא גם אומר שכשהגויים ששמעו כל השם בהר סיני מתו, ואנחנו התמלאנו חיים. זה לא בשבילם. וזהו פירוש, ומה אכפת לו לקדוש ברוך הוא בין שוחד מהצבא, בין שוחד מן העורף, כי בוודאי מצד עצם הפעולה ינחילו. ורק שכך ראוי אלא מקבל, זה אדם עם ישראל, לפי הסדר השכלי. באופן עצמי, מה זה משנה אם שוחטים מקדימה או שוחטים מאחור? אפשר להתווכח, לשחוט, זה לא רחמים, אבל פה ממנה אתה שוחד. מה זה משנה מפה ומפה? במיוחד שבבית המקדש יש ציפורים וערף, אבל זה רע. מליקה. וידבר לך. שאני אומר האדם כי המצוות הם שהשם יתברך רוצה השריטה בעצמו. יש לו איזו סיבה שאנחנו לא מכירים, הוא מתעקש על שחיטה. לא. אלא רק מפני שהשחיטה הוא מעשה שראוי אל האדם סדר הזה. כמו שיש סדר בטבע, חוקי טבע. אתה לא יכול ללכת נגד חוקי הטבע. יש חוק הכבידה. נו באמת חוק הכבידה. אל תהיה כזה עקשן. קווה לי לסחוב משהו, תעשה טובה שיהיה קל. זה לא שייך, זה חוק הכבידה. ושתיים שתיים זה ארבע, אין מה לעשות. סיפרתי לכם סיפור שיש היוטיוב, אלטרנטיב מאץ, מתמטיקה אלטרנטיבית, לא ראיתם? המורה אומרת לילד, נשאר אחר כך השיעור, תראה, כתבת פה ששתיים פלוס שתיים זה 22. אז מה? זה לא 22, זה 4. סיפרתי לכם? כולם שמעו. זה 4, זה 22, זה 4. אז ילד אומר, 22! לא חמוד. בוא תראה. פה יש לי שתי עפרונות, שתי עפרונות. כמה יש לי? 22! תשמע ילד, ילד כועס, יוצא, דופק את הדלת. במחרת באים שני הורים של הילד. שלום, כן. מה שלומך? כן. אז יש לך בעיות עם הילד שלנו? אין לי בעיות, רק הסברתי לו ששתיים ועוד שתיים זה לא 22, זה 4.
מי את כדי לקבוע? מה זה אני כדי לקבוע? זה לא אני קובעת. ככה זה. את לא מחליטה, ככה זה. את מורה כדי לעזור לילד לבטא את עצמו. כן, אבל זה שטויות. אז זה שטויות. אז הילד שלנו הוא שטויות. מחשפה, פלק. האמא נותנת סטירה למורה. והם יוצאים בטריק הדלת. למורת המנהל אומר למורה. אז הייתה לך בעיה עם ההורים. לי הייתה בעיה. כן, את צריך לבקש סליחה. אני צריך לבקש סליחה? כי היא נתנה לי סטירה. אבל תראי, תראי. את צריכה לבוא לקחת הילדים ולהבין את עולמם. מה קורה לבוא את עולמם? זה לא נכון. חופש אקדמי. מה זה חופש אקדמי? אבל שמת אקדמי. למחרת היא באה לבית הספר. הפגנה רבתי בחוץ. הורים עם שלטים. המורה הזאת, שתלטנית, ומרשעת, וזה, בנס, השרת מצליח להכניס אותה, לסגור את הדלת, להציל אותה. ומחורג, היא מוזמנת לפני הוועדה העליונה של משרד החינוך, חמישה פרופסורים, חליפות ומנבים. היא כן גברת מהבעיה. אין בעיה. רצו שאגיד שעסקים ששתיים ושתיים זה 22. אז מה? מה אז מה? מה זה לא נכון? מה זה לא נכון? את לא מורה כדי לקבוע מה נכון ומה לא נכון. מה זאת אומרת לא נכון? תראי, אם את חייבת לחזור בה, אחרת נצטרך לפטר אותה. לפטר אותי בגלל זה? כן. חוזרת הביתה, פותחת טלוויזיה. אם כן, יש ויכוח עכשיו שניטש. יש מורה קיצונית, שמאלנית, וזה הולך יחד. בארצות הברית, קיצונית, שמאלנית, וזה, הבינו פה שני פרופסורים למתמטיקה. מה אתה אומר, אדון פרופסור? 2 ו-2 זה 4, מה אתה אומר? 2 ו-2 זה 22, אז אתם רואים, יש לו הרבה מגוון, סוגרת בכעס. דרינג, כן. טוב, ונתם לקרא כל הציוד עליך הביתה. מוזמנת לבית הספר, על ידי המנהל בא לבית הספר, סוללה של עיתונאים. תראו, באנו לקראתה, נתנו לה אפשרות לצאת מזה, אבל היא לא רצתה. אין לנו ברירה. אבל אנחנו מכירים לטובה על כל מה שהיא עזרה, ולכן אנחנו ניתן לה משכורת גם על החודש הזה, $2,000. שהיא עבדה, וגם על החודש שהיא לא עבדה, $2,000. היא אומרת, לא, $22,000. זה סוף הסרט. זה איזה כישרון שאפשר לתאר. על היחסיות שבכל דבר. אפשר למצוא את זה ביוטיוב. אלטרנטיב מאץ. לא נכון. יש סדר, כמו שיש סדר במתמטיקה, ויש סדר בפיזיקה, יש גם סדר שכלי, פנימי, רוחני, מוסרי לאדם. לפיכך, לעתיד, כאשר השם יתברך יעשה סעודה לצדיקים, לא תהיה שום שחיטה כלל. למה? כי עכשיו זה כדי להוציא מאיתנו מן הכוח אל הפועל את הסדר שלנו, ועכשיו זה לא שייך, ואז זה לא יהיה שייך. ראינו את זה כבר. בהתחלת הפרק, בדיבור המתחיל, והרמב"ן פירש בזה בסוף הדיבור: תדע שלא נצטבוע לשחיטה אלא לצרף את ישראל, כי לעתיד לבוא עושה סעודה לצדיקים ואין שם שחיטה וכולו עד ישראל וכולו.
כי אוכלים את הבהמות ואת הלוויתן ואין עושים שחיטה. למה? כי כבר הוציאו מעם ישראל מן הכוח אל הפועל. מאחר כי השחיטה היא לצרוף האדם, לעתיד לא יצר צירוף, כי האדם יהיה אז בשלמות מעלתו. זה דומה מה שאמרנו על השבת. ולכן, זה אכילה אחרת. עכשיו אנחנו אוכלים, כי אנחנו אוהבים לאכול, כי זה טעים, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה אכילה אחרת. זה אכילה שעבודת השם. דומה לכהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. ואילו היה השחיטה טובה וראויה מצד עצמה, אם כן למדתי השחיטה בטלה. כמובן גם פה לא צריך לעשות טעות, כי מישהו כתב לרב קוק, כיוון שהמצוות זה להוציא מן הכוח על הפועל, ועכשיו המין האנושי הוא כבר שלם, אז כבר לא צריך מצוות. הוא אומר, המין האנושי עוד לא שלם. איזה חלומות. לא, עוד לא שלם. כי הדבר שהוא טוב מצד עצמו, אין ביטול לו. אבל זה לא מצד עצמו. זה כדי להוציא את הסדר. אבל הסדר כבר הוצא. האכילה שלנו לעתיד לבוא. היא לא אותה אכילה של היום. האכילה של הכהנים היא אכילה קדושה, היא עבודת השם, ולא מצד התאווה, התאווה גופנית. לשם שמיים. רק היא השחיטה, היא לצרף האדם. לזכך. לזכר הכוונה לבנות אותו על פי הסדר הפנימי שלו. זה הכוונה מצוות בטלות? מה? זה הכוונה מצוות בטלות? זה הכוונה מצוות בטלות. אז הרב קוק מסביר באיגרת, כי המציאות משתנה. זה הכוונה. נכון. דוגמה. נגיד לנו דוגמה. אסור לאכול בשר וחלב. אבל אם הבשר יהיה סויה והחלב יהיה סויה, אז אין בעיה עם בשר וחלב. הדוגמה בגמרא, שמצוות בטלות, שמותר לקבור את המת בתכריכים שתנס. אבל מה יהיה בתחיית המתים? מצוות בטלות לעתיד לבוא. עכשיו אתה לובש בגד בשביל הכבוד, בשביל היופי, בשביל הקור, בשביל החום. לעתיד לבוא אתה תלבש בגד לא בגלל זה, בשביל כבוד השם. זה לבישה מסוג אחר. מה? כן. משל, למה הדבר דומה, גם בימינו, מוכרי בגדים. הוא סוחב בגדים על הגב, שטנז, מותר לו, מוכר לגויים. כי זה לא לשם לבישה, או לגנוב את המכס. הגויים גובים מכס. לא צודק, אז כדי שלא ייקחו מכס, הוא לובש את הבגד. אבל זה לא לבישה של לבישה, זה לבישה מסוג אחר. אז אין לו שטנז. אז גם לעתיד לבוא, זה לבישה אחרת. אין איסור שטנז. כי המציאות השתנתה. זה לא אותה אכילה. זה לא אותה לבישה. פה גם מוצא מקבל, מצטר שאנחנו משתנים. כן, אנחנו משתנים. לפיכך, רק כי השחיטה היא לצרף אדם מצד ג' מעשה השחיטה, שכל מחייב זה שכך יעשה אדם, ובזה האדם הוא בפועל השלם, הוא יוצא מן הכוח אל הפועל. ולפיכך, המצווה הזאת היא צירוף נפשו, שהיא מלמעלה. מה זה מלמעלה? דביקות בשם, התגרב אל השם,
על ידי המצוות. אבל מצד עצם השחיטה לא אכפת הקדוש ברוך הוא אם נוחר או מעקר. מעקר את הסימנים, נוחר, קורע. לכן לעתיד שאין עוד צירוף, כי כבר נעשה הצירוף, אין שחיטה. ודבר זה מבואר ביותר, ועוד יתבאר זה בפרק הבא. מבואר ביותר. עד כאן בחסדי השם עלינו. אמרנו שבוע הבא.